תהיה ביתר ירושלים בפעם השנייה בסך הכל בתולדותיה, ו-11 שנים אחרי הפעם הראשונה. אורן ענה מצטרף כאן לרשימה של קבוצות שעשו היסטוריה, כמו סכנין בגביע, רמת גן בגביע, מכבי הרצליה בגביע תוך לפני כמה שנים. במקום לעשות עוד צעד ולקחת אותו, ועכשיו ברק יצחקי משאיר את אוהב מאחור, הוא צריך לבות לשער, כי אין לו אף שחקן אחר, זה מה שהוא עושה, תמוז ממשיך! פעם אחת עטף את זה סמאג'ה, בפעם השנייה בלם הליטאי, ובפעם השלישית הכדור נשדב מריקן. ופה הייתה מידה, ברק מנצל את זה, בועט ביתה מצוינת, אבל עדיפה של סמאג'ה קודם כל לא נכונה, אסור להדוף למרכז הרחבה, הוא היה חייב להדוף את הכדור הצידה. שמעון גרשון לא יכול לשחק היום בגלל האדום שספג בשבת בפתח תקווה. הנה תמוז, תמוז לוקח את הביתה, סמאג'ה נופל טוב ושומר גם בדקה ה-23 על שער נקי. דלעסה גם הוא בעניינים, ברק יצחקי רוצה את הכדור בצד ימין, בן שושן מחזיק אותו, חותך שמאלה, ריקן יגיע, נגיע, והנה השער של בן שושן, וואו! זה היה צריך להיות ברשת, זה מסוג הרגעים שאתה רואה את הכדור מתגלגל לעבר בן שושן, לא יכול להיות אחרת שזה לא יהיה ברשת. אני חושב שתמוז הוציא את הכדור הזה, תראה תמיד בן שושן. כן, תמוז הרים את זה מעל הקורה. תשמע, תראה תמיד בן שושן, זה בכלל צריך ללכת מצד שני ולא עם הפס, עם רגל מלאה, לעשות גול. ריקן לא מחכה, ופרד פוינט לעבר השער מקומה 1-0 לשוב ולביתר ירושלים אחרי 51 דקות, וסוף סוף התקפה גם מהירה, גם בנגיעה אחת. וכובש השער הוא פרד, הנה ריקן מקבל בנגיעה אחת, נותן את זה ו... מחפר את הרגל שלו ובועט לפינה הרחוקה. יופי של שער, יופי של שער, אבל לא יכול להיות ברמה כזאת שברד יהיה לו כל כך הרבה זמן לקבל את הכדור, לא, ללא שום שחקן יריב שיפריע לו אפילו לקבל את הביתה הזאת. איפה הייתה הסגירה פה? איפה היה שחקן ההגנה? למה שחקן המגן נמשך פנימה יותר מדי? היה חייב להישאר ולשמור עליו. בן יוסף לא בנבדל עכשיו, האם הוא יוכל להשתלט על הכדור הזה? כן, נכנס לשם פנימה לתוך הרחבה, וסמאג'ה מונע ממנו את הכיבוש שהיה מעניק לו את תואר מלך השערים של המפעל הזה העונה. עכשיו הוא יצא לחפש לעבור את השוער לאמצע, לרוץ עם הכדור רחוק ממנו, לא ללכת על הגוף שלו ולבעוט את זה לגוף. זה מה הוא עושה פה. וטוטו תמוז, אין, נבדל, וטוטו תמוז מקבל שם שמירה צמודה, מנסה להתנער, ברק יצחקי מתחנה למסירה, הנה זה בא, ואיזה חמצה של יצחקי! זה סי. ושוב מחזיק את הראש ומנסה להיזכר מתי בקריירה הארוכה שלו הוא ראה החמצה כזו. אני בטוח שהוא לא מצליח להיזכר. אני לא ראיתי. היה צריך להיות שתיים. אני לא ראיתי. מי שואל? ניקלו, טוטו תמוז נותן לו כדור על מגל של כסף. אתה יודע מה? תסתכל, באמצע השער. והנה השריקה. מה שמשיח מחליט לא להוסיף זמן על הפציעה האחרונה. תואר ראשון לביתר ירושלים, העונה מחזיקת הגביע, העונה שעברה היא מחזיקת גביע הטוטו של העונה. עכשיו בוודאי יגידו שהמחמאות ומחיאות הכפיים ותפיחות השכם מגיעות לרעננה.